תנור, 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 אתם יודעים מה בא עכשיו? ניחשתם נכון, עוד תנור, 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 כמה תנורים, כל התנורים. היי, מה קורה? ברוכים הבאים לנייטפול. אני מקווה שאתם מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. רק לפני הכל, אני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ שלי. זה כולה ללחוץ שנייה על כפתור, וזה עוזר לי המון. אז תודה רבה לכם. בפרק הקודם בניתי את החדר תיבות הסודי הזה מתחת לבית פה, אז בסך הכל צריך לקחת פה את הספרים האלה מהספרייה, ואז נפתח כאן החדר הסודי. אפשר לרדת עד למטה, ואז הנה, אני מגיע פה לחדר תיבות. אני אוהב את זה כל כך, זה יצא ממש טוב לדעתי, ואני מבסוט על זה. עכשיו בואו נצא החוצה, כי אני רוצה להראות לכם משהו. הנה, קבלו, סידרתי פה את כל התיבות והחביות שהיו כאן, וגם פה, ואפילו פה בתוכו, בתוך המבנה הזה. סידרתי פה הכל, העברתי הכל לשם, לתוך ה-Storage System, לחדר תעיפות. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לפתור את הבעיה הזאת שיש לי כאן. אתם רואים, יש לי פה כמה תנורים כאלה, אבל זה לא הרבה בכלל, וכל פעם שאני רוצה לחמם משהו, זה לוקח כל כך הרבה זמן, זה פשוט מרגיש כמו נצח. אז מה שאני רוצה לעשות זה פה, בכל האזור הזה, איפה שיש את הים הזה, אני גם כן רוצה לייבש פה את הכל, את כל החלק הזה, ליד ה-Storage System, ואחרי זה אני רוצה לבנות פה סופר סמלטר ענקי, שזה פשוט מלא מלא תנורים, ואז כל פעם שאני רוצה לחמם משהו, זה ייקח תוך איזה דקה או שתיים. יש לי כבר רעיון לאיזה עיצוב נחמד שאני רוצה לעשות. יאללה, אז בוא נתחום פה את כל האזור הזה. וואי, אני לא יכול לי בווילג'ר שם עם כל הגבות. זה תמיד מצחיק אותי. בכל מקרה נשים פה מלא דרט כרגע מסביב להכל, ואז נייבש את זה. הנה, מצוין, סיימתי לשים פה את כל הדרט מסביב לאיפה שאני הולך לבנות את הסופר סמלטר, והוא הולך להיות ממש גדול. אני הולך לעשות פה שתי שורות של תנורים. עכשיו בוא נתחיל לייבש פה את כל האזור הזה עם הספוגים שהשגתי בפרק הקודם מהאושן מונומנט, וזה יהיה מעולה. מצוין, סיימתי עכשיו לייבש פה אזור אחד, אבל זה אזור קטן. אבל בוא נעבור בכל מקרה לאזור הבא. הנה, עכשיו זה אזור קצת יותר ארוך, אתם רואים, זה מגיע עד לשם. בוא נעלה פה רגע למעלה ונתחיל לייבש אותו גם כן. מעולה, מעולה, נעשה ככה, נפזר פה הרבה ספוגים. יפה מאוד, זה הולך טוב. או, רגע, מה? למה יש פה סקלטון בתוך המים? מה קורה כאן? איך הוא הגיע לכאן? זוז. מה? למה הוא נוצר פה? או מה? איך הוא הגיע לתוך המים? אני לא מבין. זה כל כך מוזר. זהו, סיימתי לייבש פה את הכל, זה מעולה, ועכשיו נשאר לי רק לשבור פה את הקירות האלה, ואחרי זה נוכל להתחיל לבנות את הסופר סמלטר. הכנתי פה את כל המקום שאני צריך בשביל לבנות את הסופר סמלטר, אז זה מצוין. ועכשיו אני רוצה לבנות אותו פה טיפונת באוויר כזה, כי אני רוצה שאחרי זה, אחרי שאני אחמם את הכל, כל הדברים ילכו פה למטה לאזור הזה, לתוך תיבות. אני אשים כאן תיבות איפשהו, ואחרי זה אני גם אשבור פה את האזור הזה, נראה לי כאן בערך, פחות או יותר, או את הבלוק הזה, אני עדיין לא בטוח, ואז אני אוכל, תהיה לי גישה בעצם מפה מה... חדר תיבות. אז זה טוב, אני אוכל לבוא ככה מהחדר תיבות, לקחת את כל מה שחיממתי ואז לצאת. ותראו, הכנתי לי ארבעה בלוקים שנראה לי משתלבים די טוב ביחד, ואני רוצה לעשות את הרצפה פה של הסופר סמלטר בעיקר מהבלוקים האלה. זה בלוקים חומים כזה של אדמה וכל מיני דרט כזה ובוץ, אז זה נראה לי טוב. ואני לא חושב שאי פעם השתמשתי גם בשני הבלוקים האלה של השורשים של המנגרוב ושל הבוץ, אז אני רוצה להשתמש בהם. נראה לי זה יהיה נחמד. כמובן שאני אוסיף גם סטון ולבנים ואולי אפילו קצת טף, אבל אני רוצה להשתמש בעיקר בבלוקים האלה. הנה, תראו, התחלתי כבר לשים פה את הרצפה הזאת, והבלוקים האלה כל כך משתלבים טוב ביחד, זה מדהים. אני ממש אוהב את זה. עכשיו בואו נשים פה את הבלוקים האלה ברנדומליות ככה, נמשיך לבנות את זה, זה יהיה מצוין. או, יפה מאוד, יפה מאוד. אני רק רוצה לבדוק משהו רגע. אפשר לשים מים בתוך הבלוק הזה של השורשים, נכון? או, וואו, זה חזק. יופי, מצוין. אז אחרי שנסיים לבנות את השביל הזה, אני אלך להביא מים, ואז נשים פה מים בכל השורשים האלה. זהו, סיימתי לבנות את השביל עד לשם, עד הקצה, זה מצוין. ואחרי זה נשים פה את כל התנורים בצדדים, אז זה מעולה. אני רק לא בונה פה את הבלוק בפינה הזאת, כי אני אשים כאן אופר שהוביל לתיבות ששם היו למטה. עכשיו תראו, אספתי מלא דליים ממים, ועכשיו מה שאני צריך לעשות זה פשוט ללחוץ פה על כל השורשים האלה ולמלא אותם. ככה זה יוסיף פה עוד איזה צבע נחמד. וואי, זה מגניב שאפשר לעשות את האופציה הזאת. אוקיי, בוא נשים גם כאן, ואוי לא, חסר לי דלי אחד עכשיו. אוי ואבוי, לא. חסר לי רק דלי אחד של מים, עכשיו אני צריך ללכת עד לשם בשביל דלי אחד, איזה באסה. חשבתי רגע על איזה משהו, בוא נבדוק. מה יקרה אם אני אוסיף לפה טיפה צמחייה לשביל הזה, נגיד פטריה או דד בוש או פרן, משהו כזה. האמת זה די מוסיף, אני אוהב את זה, בוא נראה, נפזר פה עוד כמה כאלה. אוקיי, נחמד, נחמד. נראה לי שזה טוב, בוא נעשה את זה גם בשער השביל. זהו, סיימתי לבנות פה את הרצפה, אני מאוד מרוצה מאיך שהיא יצאה, ואפילו שמתי פה אופרים מכל הצדדים. אז ככה, ברגע שהדברים יסיימו להתחמם בתנור, זה ישר ייכנס לתוך האופר וילך לתוך התיבות. ועכשיו מה שנשאר לי לעשות זה לשים פה את התנורים, אז הנה, בוא נשים פה תנור, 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 תנור. אתם יודעים מה בא עכשיו? ניחשתם נכון, עוד תנור, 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 כמה תנורים, כל התנורים. אוי לא, אמרתי יותר מדי פעמים את המילה תנור, עכשיו זה לא נשמע כמו מילה אמיתית, אוי ואבוי. סיימתי לשים פה את כל התנורים, ואפילו חיברתי להם אופרים מאחורה, אז זה מעולה. ועכשיו אני אפילו שם פה מנורות,
אני אגיע, או, הצלחתי, או, לא, פספסתי, רגע, מה קורה כאן? אוקיי, אז יש לי פה עכשיו את כל התנורים, שמתי אותם ככה בשתי שורות, ויש פה את כל האופרים גם שמחוברים אליהם, ועכשיו בכל האופרים האלה אני אשים את הפחם, ואז ככה זה יחמם את כל האייטמים. ומה שעכשיו אני צריך לעשות זה לשים פה אופרים מעל כל התנורים האלה, ואז בתוך האופרים האלה אני אשים את האייטמים שאני כן רוצה לחמם. אז בעצם אתם רואים, אני מחבר שני אופרים לכל תנור, אני מחבר אחד מלמעלה ואחד מהצד. מה שמלמעלה זה האייטם שאני רוצה לחמם, ומה שמהצד זה הפחם. ואחרי זה אני אשים פסי רכבת מעל האופרים האלה, ואז יהיה כזה אופר מיינקארט שהולך כזה הלוך חזור, הלוך חזור ומביא את כל האייטמים. יופי, נהדר, שמתי פה את כל הפסי רכבת, זה מעולה על שני האופרים, אז זה ממש טוב. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לבנות פה איזה גג כזה נחמד מסביב להכל. נראה לי אני אעשה את זה מהבלוקים האלה האפורים, כל הקאבלסטון, הסטון, הסטון בריקס וכל אלה. עשיתי רגע צד אחד, אני רוצה רגע לבדוק איך זה נראה, נראה לי האמת זה די אחלה. אני ממש אוהב את השילוב בלוקים האלה, ולדעתי זה גם משתלב פה טוב עם הבלוקים שיש פה ברצפה. ואפילו הוספתי פה קצת טף, אז זה נחמד. סבבה, אז בואו נמשיך את זה עכשיו לאורך כל התנורים. זהו, סיימתי לבנות את הגג, ואני יודע שזה נראה טיפה מוזר פה מלמעלה, אבל אל תדאגו, אני אחסה אחרי זה את הכל, אז לא יראו את זה. ואם נרד פה רגע למטה, בזהירות, הנה נעשה משהו כזה, יפה, אז אתם יכולים לראות שפה זה הרבה יותר מגניב. זה נראה כמו איזה מאורה כזאת נחמדה. אפילו שמתי פה מנורות על התקרה, ואהבתי מפה את כל הלפידים שהיו על הרצפה, אז זה נראה הרבה יותר טוב עכשיו. עכשיו פה בקצה, בצד הזה, מה שאני צריך לעשות זה לבנות פה טיפה רדסטון בשביל האופר מיינקארט שתהיה כאן, וכשאני אסיים לבנות את זה אני אסביר לכם מה זה עושה. זהו, סיימתי לשים פה את כל הרדסטון, ואני יודע שזה נראה קצת מסובך, אבל אל תדאגו, זה שטויות, ואני אסביר לכם מה זה עושה. אז הנה, קודם כל יש פה את התיבה הזאת שבה אני יכול לשים את כל מה שאני רוצה לחמם. נגיד סתם דוגמה, אני יכול לשים פה חול ואז זה יחמם אותו ויהפוך אותו לזכוכית. ופה למטה קצת קשה לראות את זה, אבל יש פה גם כן תיבה, ואני יכול לשים בה את כל הפחם שאני רוצה, ואז כל הפחם ייכנס לתוך אופר מיינקארט וזה יפזר את הכל בתוך התנורים. וגם כאן מתחת לתיבה הזאת יש אופר מיינקארט, קצת קשה לראות אותה בגלל שהפיסטון פה חוסם אותה, אבל מה שזה עושה, ברגע שאני שם פה דברים בתוך התיבה, זה נכנס ישר לאופר מיינקארט, וזה מפעיל פה את השעון רדסטון הזה. וכשהאופר מיינקארט מתמלא בכל האייטמים, אז השעון רדסטון פה נכבה, זה מחבא פה את הפיסטון, זה מושך אותו בעצם, ואז האופר מיינקארט הזה עם כל האייטמים גם כן יכול פה ללכת ולפזר את כל האייטמים בתוך התנורים. ואז כשהאופר מיינקארט מסיים פה את הסיבוב וחוזר בחזרה לכאן, הפיסטון הזה ננעל בחזרה, ואז שוב האופר מיינקארט יכול להתמלא למשך כמה שניות. זהו, אז זה בגדול מה שזה עושה. אני מקווה שזה היה ברור הסבר הזה, ועוד מעט גם אני אדגים לכם איך זה עובד, אז זה יהיה עוד יותר ברור. זהו, אז סיימתי לבנות פה את כל התנורים ואת הרצפה והתקרה והכל, אז זה מצוין, ועכשיו נשאר לי רק לבנות את החלק הזה. אז מה שאני רוצה לבנות כאן זה לעשות פה איזה מדרגות שילכו בסיבוב עד לכאן, פה אני אשים את כל התיבות שלי, אז יהיה מצוין. ואתם יכולים לראות שהתחלתי לבנות פה מלבנים כאלה וגרנית ופוליש גרנית, אז נראה לי אני אמשיך את זה גם כאן. אני אעשה את כל הצד הזה מהבלוקים האלה. אוקיי, אז בואו נבנה את זה עכשיו, ונראה לי שהכל אחרי זה יהיה מוכן. זהו חברים, סיימתי לבנות פה את הסופר סמלטר, let's go. תראו, כיסיתי אותו קצת מלמעלה, שמתי פה גבעה קטנה כזאתי, ופה עשיתי איזה אגם קטן. אז עכשיו זה נחמד, זה קצת מסתיר פה את המעלית הזאתי שעשיתי של התיבות. נראה לי בהמשך גם נקשט את זה קצת, נוסיף פה אולי ליליפדס, או כאלה מלפפוני ים, או כל מיני דברים, ואז בכלל זה יהיה עוד יותר טוב. בואו אני אראה לכם רגע את הסופר סמלטר, ואחרי זה גם נבדוק שהוא באמת עובד. דרך אגב, גיליתי שאפשר לפתוח את החדר הסודי הזה, גם אם מושכים רק את הספר הזה. ראיתם? אז אני לא צריך שני ספרים, אני יכול רק אחד, ואז ככה לשים אותו פה, ולרדת למטה. עכשיו תראו, זה הפתח שעשיתי פה בשביל הסופר סמלטר, אפשר לסגור אותו פה עם הטראפדורס, ואז זה גם כן נחמד. אני אראה לכם איך זה נראה ככה מהחדר של התיבות, הנה אם אני סוגר את זה, אז בקושי רואים שיש שם משהו, זה ממש טוב. עכשיו בואו ניכנס פה פנימה, והנה זה הסופר סמלטר, זה החדר של התיבות, ואז כאן אני יכול לעלות פה למעלה במדרגות האלה. בדיוק כמו שאמרתי מקודם שאני רוצה לבנות אותם ככה בסיבוב, אז זה נחמד. ואפילו בניתי פה את כל הקירות והתקרה מהלבנים והגרנית, אז זה טוב, ובחלק מהמקומות גם החלפתי את הבלוקים בכאלה קירות, אז זה ממש נחמד. זה מוסיף פה טיפה עומק כזה לקירות. כן, ולא רציתי לתלות פה מנורות מהתקרה בצד הזה, לא יודע, זה נראה לי טיפה מוזר, אז עשיתי כזה דבר, שמתי פה עציץ כזה עם גדר, ומעל זה שמתי שרום לייט. אז זה נראה לי ממש חזק, זה מוסיף לפה. גם הצבעים האלה ממש משתלבים עם הצבעים של הקיר, אז זה נחמד. ותראו, אפילו מתחת לחלק מהמקומות ברצפה, הוספתי כאלה מדורות, אז זה ממש טוב. זה מוסיף פה לכל האווירה של התנורים. טוב, עכשיו הגיע רגע האמת, בוא נבדוק אם הסופר סמלטר שבניתי פה עובד כמו שצריך. אוקיי, אז דבר ראשון, בוא נקפוץ פה, נלחץ על התיבה הזאת שלמעלה, ונשים פה את כל הפחם. עכשיו, תכף, יש פה את האופר מיינקארט, אתם רואים, הם כזה זזה פה, הלוך חזור, הלוך חזור. אז תכף היא תגיע לכאן, תאסוף את כל הפחם, ואז תפזר אותו בכל התנורים. אוקיי, ועכשיו בוא נבוא לפה, נקפוץ למעלה לתיבה העליונה, יפה, נשים פה את כל החול הזה, זה ייכנס לתוך האופר מיינקארט שלמטה, ואז גם הוא צריך להתחיל לנסוע. בוא נראה אם זה יעבוד, בוא נראה. הנה זה, ראיתם מה שהפיסטון פה נפתח, ועכשיו זה מפזר פה את כל החול בתוך התנורים. אוקיי, מצוין, זה פיזר פה את כל החול, יפה מאוד. למה אבל אין פה פחם בתוכו? מוזר. אולי אני צריך לשים פה איזה פאוור דרייל במקום דיטקטור רייל מתחת? יכול להיות שטעיתי בזה? אוקיי, כי אני רואה שהאופר מיינקארט הראשון
השעון עובד מעולה. סבבה, אז רק הזה עם הפחם, אני צריך לסדר אותו טיפה. אוקיי, באמת, אז החלפתי את הפסי רכבת שם לפאוור דרייל, ועכשיו אולי זה יכול לעבוד יותר טוב. וגם בוא ננסה להחליף את הסדר של הדברים שאני שם, אז בוא נשים קודם כל את כל החול, ואחרי זה נשים את הפחם, ונראה אולי זה יעבוד באמת יותר טוב. בוא נראה. הנה, עכשיו הרכבת הזאת היא נוסעת, מצוין. נשים פה את הפחם, מעולה. בוא נראה. עכשיו, לדעתי, ברגע שהאופר מיינקארט הזה יבוא לכאן, זה יפעיל את הרכבת השנייה, ואז היא תיסע פה. כן, הנה, נייס. עכשיו זה מפזר פה את כל הפחם, יו, איזה אדיר זה, מעולה. יש, אוקיי, זה פיזר פה את הכל. וואו, נהדר, איזה כיף זה לראות את כל התנורים פה דולקים. מצוין. יש, זה עובד. Let's go. יש לי סופר סמלטר עכשיו, מצוין כל כך. עכשיו ברגע שהכל מתחמם, זה הולך פה לתוך האופרים, לפה, ואז זה ככה נכנס פה למטה, מתחת לאדמה, ואז אני יכול ללכת פה בסיבוב הזה, והכל אמור להגיע לכאן, בוא נראה. יש, אוקיי, let's go. יש, איזה כיף, וואי. איזה מזל שבדקתי שם את הפסי רכבת, זה סידר את זה. והנה, זהו, סיימתי, מעולה. זה לקח איזה דקה בערך לחמם 5 סטאקים, זה מטורף כל כך. אני לא חושב שאי פעם היה לי סופר סמלטר כל כך אוטומטי וטוב. איזה מדהים זה, יש פה טיפה מעל 64 תנורים, אז זה טוב. ומה שטוב בזה זה שהכל אוטומטי פה, אז בכלל זה מדהים. זהו, אז עכשיו כשיש לי סופר סמלטר, אני סוף כל סוף יכול להעיף מפה את התנורים האלה. איזה כיף, וואו. היי וילג'ר, מה קורה? אני רוצה להיות יוטיובר כשאני אהיה גדול. למה לחכות? בדיוק בשביל זה אנחנו פותחים את סדנת יצירת התוכן של Level Up ממש עכשיו בחופש הגדול. אנחנו נלמד אתכם איך לפתוח ערוץ יוטיוב משלכם, איך עורכים סרטונים ומעבירים תוכן בצורה מעניינת, ואיך להפוך ליוטיוברים מעולים. אם זה נשמע לכם מעניין ואתם רוצים עוד פרטים, אתם מוזמנים לשלוח הודעה בקישור שנמצא בתיאור הסרטון. וואו, לקח לי 3 שעות לעשות את הקליפ האחרון. מהרגע שהתחלתי לתכנן אותו, ועד הרגע שהקלטתי וצילמתי אותו, ואחרי זה גם לערוך את הכל. אז כן, זה הרבה מאוד עבודה והשקעה, אבל אם אתם גם כן רוצים להיות יוטיוברים ויוצרי תוכן ולדעת איך עושים את כל זה, אז אני לגמרי ממליץ לכם להירשם לסדנה הזאת של היצירת תוכן. מקודם גם עשיתי לייב והספקתי לעשות הרבה דברים, אז בואו אני אראה לכם. אופה, הצלחתי לקפוץ פה על הליליפדס. אז הנה, כמו שאתם יכולים לראות, קישטתי פה טיפת האגם הזה שבניתי. שמתי פה כמה ליליפדס צבעונים, כמו שאתם יכולים לראות, עשיתי כזה טראפדורס וקורל מעליהם, כמו שעשיתי שם בחוות איירון, אז זה נחמד מאוד. ויש פה גם כאלה קלפ וסיגרס ומלפפוני ים, ויש פה גם אקסולוטול אחד, הנה הוא כאן, הוא חמוד כזה. עדיין אין לו אבל שם, אז אם יש לכם איזה רעיון, אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות. בגלל שהוא בצבע חום, חשבתי אולי לקרוא לו שוקו או שוקולד, אבל אם יש לכם רעיון יותר מקורי, אני אשמח אם תכתבו לי. וכאן כל האזור הזה, מעל החדר תיבות והסופר סמלטר, מאוד שטוח וריק כזה, ואין פה כלום. אז אני אשמח גם כן אם תציעו לי רעיון מה לבנות כאן. ותראו פה בצד הזה, בניתי חוות במבוקים אוטומטית, אז זה עובד מעולה. אפילו הבאתי לכאן פנדה אחת חמודה מהג'ונגל, אז זה נחמד. קראתי לדינר בון, אז היא הפוכה עכשיו. אני לא בטוח מה לעשות איתה, אבל בינתיים היא נחמדה פה, היא סתם חמודה כזה ומתוקה. בכל מקרה, בוא נעלה פה רגע לחווה ואני אסביר לכם איך היא עובדת. או, זה בדיוק יפיל את החווה, אוקיי, בדיוק באתי בול בזמן. אוקיי, בגדול, איך שהחווה עובדת, אתם יכולים לראות שיש פה מלא במבוקים. וואו, הם גדלים ממש מהר, הם הרגע זה קצר אותם את כולם וכבר חלק מהם גדלו. אז בגדול יש פה מלא במבוקים והם כל הזמן גדלים, וברגע שהבמבוקים, הארבעה האלה שהכי קרובים לפה, לבלוקים האלה, לאובזרברים, גדלים, כאילו ברגע שאחד מהם גדל, אז האובזרבר קולט את זה, זה מפעיל פה את הרדסטון שכאן, ואז זה מפעיל את המכונה הזאת, את הפליינג משין. ואז הפליינג משין הולך את הלוך חזור, וזה כזה מפיל פה את כל הבמבוקים לרצפה. ואז אם נראית כאן למטה, אתם יכולים לראות שיש פה מלא אופר מיינקארטס מתחת לכל שורה כזאת של בלוקים, ואז זה אוסף את כל הבמבוקים, וזה מביא אותם פה מאחורה לתוך תיבות. אז הנה, אם נפתח פה את התיבות, אתם יכולים לראות שיש פה כבר מלא במבוקים, אז זה מצוין. ומקודם אפילו זה התמלא לגמרי, אז רוקנתי את זה. הנה, אז בואו נדגים לכם רגע שוב איך זה עובד. ברגע שאחד מהבמבוקים האלה גדלים, אחד משני אלה, או אחד משני אלה שקרובים לאובזרבר גדלים, נעשה משהו כזה, נגדיל אותם ככה ידנית, אז זה מפעיל פה את הרדסטון, וזה מפעיל את הפליינג משין. ואז הנה, אתם רואים, זה ככה מעיף פה את כל הבמבוקים. זה עושה הלוך חזור, ואז זה מצוין. נזרוק גם את הבמבוקים שיש לי ביד עכשיו, נהדר. ואז כל האופר מיינקארט שלמטה אוסף את הכל. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, למה בניתי חוות במבוקים? למה אני צריך כל כך הרבה במבוקים? אז בניתי את זה בעיקר בשביל הסופר סמלטר, כי ככה אני אוכל לחמם את כל האייטמים והבלוקים בעזרת כל הבמבוקים האלה, ואני לא אצטרך בעצם ללכת להשיג מלא פחם. וחוץ מזה, יש עכשיו הרבה בלוקים שקשורים לבמבוק, וכל מיני דברים מיוחדים שאפשר לעשות עם זה, אז זה שווה ממש. אני יודע שכרגע חוות במבוקים מכוערת ככה כמו שהיא, והיא קצת הורסת לי את כל הנראות פה של הווילג', אבל אל תדאגו, יש לי רעיון לעיצוב מושלם שאני יכול לעשות פה מסביב לזה, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. מה יש לפנדה? נדפק לה הראש. למה היא מסתכלת ימינה שמאלה? מה, בחיים לא ראיתי את זה קורה. או, היא נעצרה? לא, אוקיי, היא ממשיכה, מה קורה פה? או, עכשיו היא נעצרה. איזה מוזר. היא פשוט זזה ככה כזה. בכל מקרה, בוא נבנה פה מסביב לחוות במבוקים, ונראה לי שזה יהיה הכי טוב בתור טיימלאפס.
זהו, סיימתי לבנות פה מסביב לחוות במבוקים. כמו שאתם יכולים לראות, בניתי פה פנדה ענקית כזאת, ממש מסביב, זה מכסה בדיוק את הכל, את כל החווה, זה מצוין. וזה נראה לי יצא ממש טוב. בואו, אני אראה לכם מאחורה, זה החלק המצחיק האמת. כמו שאתם יכולים לראות, עשיתי שהפנדה מעיפה את כל הבמבוקים פה מהתחת שלה. זה נורא הצחיק אותי, אז הייתי חייב לעשות את זה. כן, אז החלפתי פה את התיבות שהיו מאחורה, שמתי פה דיספנסרים במקום, ואפילו כיסיתי אותם פה עם בנרים, אז בקושי רואים אותם. ואז ככה זה מעיף את כל הבמבוקים לפה לרצפה, בינתיים כיסיתי את זה פה, הכל מתחת זה כאלה אופרים, אתם יכולים לראות, אז כיסיתי אותם, אוי זה נכנס פה לתוך האופר, רגע, נרד פה למטה. וכאן עשיתי פה את החדר תיבות הקטן הזה, אז יש פה את כל הדברים, את כל הבמבוקים שאני מקבל. אני לא אשקר לכם, לדעתי זה ממש גאוני. עכשיו, יש כמה דברים קטנים שאני רוצה לשפר פה ולשנות, כדי שזה יהיה אפילו עוד יותר טוב. אז בתור התחלה, נראה לי נחליף פה חלק מהפודזל, בקצת כזה מוס וגרס, לדעתי זה יוסיף וישתלב פה יותר טוב, וגם ככה זה יהיה מוסווה יותר יפה לדעתי, כי בינתיים זה סתם מוזר שיש פה ריבוע כזה של מוס קרפט. אחרי שנעשה את זה, אני רוצה לשתול פה כמה במבוקים מסביב, לדעתי זה גם כן יוסיף פה, ככה מסביב לפנדה, לדעתי זה יתאים. ובסוף, אחרי שנסיים את כל זה, אני רוצה פה לרדת למטה ולהרחיב קצת את החדר הזה של התיבות, כי אני באמת מקבל פה יותר מדי ואני רוצה שיהיה פה יותר מקום. נראה לי אפילו מה שאני אעשה, אני אחבר פה חלק מהתיבות לקרפטר האוטומטי, ואז זה אוטומטית יכין לי כבר בלוקים של במבוק. לדעתי זה יהיה מצוין, ואז ככה אני אוכל לחמם את האייטמים בסופר סמלטר ישר עם הבלוקים. נראה לי זה רעיון גאוני ממש, אני אעשה את זה אחר כך. כן, אז בוא נתחיל באמת מלהחליף פה חלק מהבלוקים של הפודזל בבלוקים האלה במוס ובגרס. נראה לי זה יהיה נחמד, זה ישתלב פה טוב, ואפילו נעשה את הטריק שאני מאוד אוהב, שאני בדרך כלל עושה אותו, שזה לשים פה כזה מנורה ומעליה לחסות אותה במוס קרפט, ואז ככה לא רואים פה את המנורה, אבל זה עדיין עושה אור, אז זה נחמד מאוד, זה תמיד משפר לי את הבניות. אז הנה, פשוט נשבור פה כל מיני בלוקים רנדומליים, זה יהיה מצוין, ונחליף אותם ככה בגרס ובמוס. אפילו נשבור פה חלק מהבלוקים של הגרס גם כן, ונחליף אותם בפודזל וגם כן בטיפה מוס, ואז ככה המעבר פה ישתלב יותר טוב ולא יהיה ממש פס ישר כזה, אז נראה לי זה מצוין. הנה, נעבור פה על כל המקומות ששמתי בהם לפידים, עכשיו נשבור את כולם, ואחרי זה נשים פה מנורות במקום. זהו, סיימתי את השלב הראשון וסידרתי פה את כל הרצפה, החלפתי פה לכמה סוגים של בלוקים, אז זה הרבה יותר טוב עכשיו. אז יש פה גם פודזל, גם מוס, גם גרס, וגם בחלק מהבלוקים לחסתי עליהם ככה עם השבל, אז זה נראה נחמד, זה מוסיף פה עוד איזה צבע. מקודם פשוט השתמשתי רק בפודזל, כי ככה זה בדרך כלל בביום של הבמבוק, אבל נראה לי שככה זה הרבה יותר מתאים כאן, שזה משלב כמה סוגים של בלוקים. עכשיו בואו נעבור לשלב השני ונשתול פה כמה במבוקים, נלחץ עליהם אפילו עם בונמיל ככה שיגדלו, ואז אפשר לשים כזה חוט מעליהם, וככה זה עוצר אותם. עכשיו הבמבוק הזה יישאר בגובה הזה, אז זה מצוין. נעשה פה במבוקים בכל מיני גבוהים, חלק יותר נמוכים, חלק יותר גבוהים, אני פשוט לא רוצה שזה יסתיר את הפנדה לגמרי אם זה יהיה ממש גבוה. אז נראה לי שאת רוב הבמבוקים שפה מקדימה בחלק הקדמי של הפנדה אני אעשה יחסית נמוכים, ומאחורה אני אעשה אותם יותר גבוהים, ואז ככה זה לא יסתיר פה את הפרצוף של הפנדה. אני חושב שצריך להוסיף אופציה שאם לוחצים על במבוק עם שירס אז זה כזה עוצר אותו מלגדול, כמו שאפשר לעשות את זה עם כל מיני ויינס כאלה, אז נראה לי זה יכול להיות טוב. יש לי שאלה בשבילכם, בואו נראה מי ידע את התשובה לזה. אם נגיד אני שותל במבוק ואני, או רגע מה? אוקיי, בדיוק הגיע וונדרין טרייד, רגע בוא נראה מה הוא מוכר. אוקיי, נראה איזה ראש הוא מוכר, את הראש של אולימפיק, אומייגאד. אוקיי, אוקיי, אני חייב לקנות אותו רגע, ואז נמשיך עם השאלה. אוקיי, בוא לפה, בוא לפה וונדרינג טריידר, איפה זה היה, איפה זה היה, הנה. אוקיי, לטס גו, יש לי את הראש של אולימפיק, נייס. רגע, אם אני שם אותו עליי, אז בעצם אני המנהל עכשיו? מה קורה כאן? בכל מקרה, בוא נחזור לשאלה. רציתי לשאול אתכם, אם אני שותל נגיד במבוק ככה, ואני לא שם לו חוט, אז מעניין עד לאיזה גובה הוא יכול להגיע. כי אני לא חושב שהוא יכול לגדול כל כך גבוה עד לביד לימיט, הוא פשוט עוצר בשלב מסוים. אז בוא נראה אם מישהו פה יודע את התשובה, כמה בלוקים הבמבוק יכול לגדול. סיימתי בדיוק את השלב השני ושמתי פה הרבה במבוקים, אז זה מצוין, זה הרבה יותר טוב עכשיו. ועכשיו נשאר לי רק השלב השלישי והאחרון, שזה להגדיל פה מאחורה את כל החדר תיבות. נראה לי אני אשבור פה את הרצפה ונוסיף פה עוד כמה קומות כאלה של תיבות, אז יהיה יותר טוב, אני אוכל לאחסן פה יותר דברים. ונראה לי אני אחבר לחלק מהתיבות קרפטר, ואז יהפוך את זה בצורה אוטומטית לבלוקים. זהו, סיימתי עכשיו את השלב השלישי והאחרון, ושיפרתי פה את כל החדר תיבות הזה של הבמבוקים, אז עכשיו בכלל זה מצוין לגמרי. הנה, תראו פה בשורה הזאת מה שעשיתי, שמתי את כל הבמבוקים, זה הולך לכאן, נהדר. או, מעניין שיש כמה שנמצאים בתיבה העליונה, אולי יש אופר שמוביל בדיוק ישר לתיבה הזאת, יכול להיות, ואז זה לא מגיע לתיבה הכי תחתונה. אוקיי, מעניין. ופה מה שעשיתי בצד הזה, חיברתי פה קרפטר כזה מאחורה, אתם יכולים לראות פה טיפה את הרדסטון, ומה שזה עושה זה אוטומטית מכין פה את הבמבוקים לבלוקים. הנה תראו, אם נפתח פה את הקיר רגע ונלך פה מאחורי הקלעים, אז פה אתם יכולים לראות שבכלל לא היה לי כוח לקשט פה ולא שמתי פה שום במבוקים, השארתי את זה מדרט. אבל כן, כל הבמבוקים שנופלים לצד הזה הם נכנסים פה לתוך האופרים האלה, ואז הולכים פה לתוך הקרפטר, וזה פשוט ממלא אותם, וברגע שנוצר פה הבמבוק זה אוטומטית כזה מביא אותו לתוך התיבה כאן. יש פה בכלל משהו בתוך האופרים, וואי, זה מפוצץ לגמרי. אוקיי, מדהים, מדהים.
מדהים מדהים. אז כל הבלוקים האלה נכנסים פה לתוך הקרפטר, זה הופך את הכל לבלוקים, ועשיתי את זה בדיוק כמו שהסברתי על זה לפני כמה פרקים, למי שזוכר. שמתי פה קומפוסטר כזה ברמה של 6, ויש פה קומפרטור שבודק באמת העוצמה שלו, ופה יש קומפרטור שהמנורה שלו דולקת, שמה שזה עושה זה בודק את העוצמה של הקרפטר, וזה גם משווה את העוצמה של הקומפוסטר. ואז רק ברגע שכל הדברים פה מתמלאים, זה יוצר פה טאבלו. וואו, מהרגע שהתחלתי להסביר לכם פה על הרדסטון, עלה לי מעל סטאק, זה מטורף כל כך. אני לא מבין מה הקטע של דיונונים, למה החיה הזאת כל כך סתומה פה במשחק הזה. הם כל הזמן קופצים מהמים לקצה של הבלוק, ואז הם חוטפים מלא דמג' כי הם בעצם לא נושמים מחוץ למים, ואז הם מתים. אני חושב שבמצטבר קיבלתי כבר מעל סטאק של דיו בעונה הזאת. רק מדיונונים שככה שחו עד לקצה של החוף, ואז ככה מתו כי הם לא יכלו לנשום. אין, ואני עדיין חושב שזה שהוצאתי את הבמבוקים מהתחת של הפנדה, זה אחד הדברים הכי גאונים שעשיתי. זה פשוט קורה, אני לא יכול. לקחתי לי כמה סטאקים של במבוקים, של בלוקים בעצם, ועכשיו אני יכול להחליף פה את כל התנורים, להחליף את מה ששמתי את הבמבוקים הרגילים בבלוקים, ואז ככה זה יהיה הרבה יותר טוב. יכול להיות שבעתיד באמת אני אבנה איזה משהו שיעשה את זה אוטומטי, ואז בכלל זה יהיה מושלם, אבל כרגע גם לעשות את זה ידנית זה בסדר. טוב חברים, אז זה הכל הפעם. היה לי מאוד כיף בפרק הזה והספקתי לעשות הרבה מאוד דברים. גם בניתי את החדר תנורים הגדול הזה, גם בניתי חוות במבוקים, ואפילו בניתי מסביב הפנדה ענקית כזאת, אז זה יצא ממש טוב. וזהו, אני מקווה שגם אתם נהנתם, ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.